הייתי אומר לא משתלטת, בגלל שאקו נסוגה, אנחנו רואים תנועה בחלק הקדמי של מכבי תל אביב, שיש הרבה תנועה, אי אפשר לסגור את כל השחקנים, לפעמים גם תנועה, החזרת כדור ברורה וכדור חופשי בתוך הרחבה למכבי תל אביב. מיטרוביץ', סעדי בועד, ויש פנדל. נגיעת יד. מה חשב לעצמו אבידור בדיוק? ועכשיו זה אבי רוצה לעשות את זה בפעם העשירית, ולעשות 1-0 למכבי תל אביב, יפה תומר, צור החוצה, וזה אבי בועד, פנימה! והסיור שלו, מכבי תל אביב אחת, זה אבי אחת, זה אבי כובש בפעם ה-14 ברציפות.